האם הייתי מגדיר את עצמי כהכי טוב בעולם? תשמעו, אף פעם לא עשיתי. אני עשיתי את זה בסין, הייתי בתאילנד, הייתי באוסטרליה. באוסטרליה אני כמעט קיבלתי מכות רצח, וזה הציל אותי. אז אני לא יודע אם אני הכי טוב בעולם, אבל אני יודע שאני בלתי מנוצח, ואני יודע שלא פגשתי עד היום מישהו שיכול לנצח אותי. אז כן, אולי. אולי הכי טוב. אולי הכי טוב שיש, כן. הרבה מזה זה טכניקה, הרבה מזה זה איך אתה בדיוק מניח את הגוף שלך על הגוף של היריב. הרבה מזה זה איך שאתה מטעה, זאת אומרת יש הרבה עניין של הטעיות. אני בדרך כלל דואג להיות בתנועה, כל הזמן לזוז, כל הזמן לגרום ליריב לתהות מה אני הולך לעשות. ואז שהוא תוקף, אני כבר מרגיש אותו. זהו, אני נראה לי, אני די פרשתי, כאילו, אני לא מרגיש שיש לי דבר מה להוכיח. אני חושב שבשלב הזה, אני בבן 25 שלא נהיה ילד. אז והכישרון, כל מיני אנשים חדשים, מהירים יותר, עם ידיים גדולות יותר, שפשוט... אז כן, נראה לי שאני רווי, טוב לי עכשיו.